שלום שוב, שמי מרים, ואני נעזרתי ביניב לצורך החזר מס שבח. רציתי לספר סיפור אישי. בעלי היה עצמאי, ואני יכולה לספר שכל מכתב שהגיע מהרשויות פשוט החסיר שנים מחייו. עד שחזרתי מיום עבודה במשרה מלאה, פשוט המתין בידיים רועדות. ההתעסקות עם שלטונות המס החסירה שנים מחייו. התיקון הגיע עם יניב, שפשוט גרם לנו להרגיש שזה בטוח, שאנחנו לא הולכים להסתכן, שלא פותחים שום תיבת פנדורה, ושאם הדברים לא יהיו לטובתנו, הם לא יבוצעו. הם נעשו בחום, באהבה, בהבנה, במקצועיות, והכי חשוב, בהמון סבלנות. התוצאה הייתה נפלאה, פשוט תודה על הכל.